תכף יהיה איתנו דוקטור עידו נתניהו, חסות אחת, ואנחנו מתקדמים. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. ועכשיו, בטוב פלוס. כל הרעיונות הכי רותחים עם מיטב מומחי הערוץ. הלוף יצחק בריק, אליהו יוסיאן, הלוף גרשון הכהן, דוקטור מוטי קידר, עורך דין יורם שבתלה, הלוף עוזי דיין ועוד. הצטרפו היום. אז אנחנו חוזרים לשידור החי, ואנחנו מזכירים לכם שאנחנו ערוץ טוב, ערוץ עצמאי, שעושה תקשורת חופשית, וכדי שנוכל לעשות אותה, אנחנו זקוקים לתמיכה שלכם, הציבור, תוכלו לתמוך בנו באמצעות לחיצה על הקישור מתחת לנגן, ואנחנו אומרים צהריים טובים לדוקטור עידו נתניהו. מה שלומך? שלום, מה שלום? אני בסדר. אוקיי, אנחנו צוללים ישר אל המאמר שלך בנושא בגץ, וניכר שיש לך עמדה עצמאית מגובשת, שאותה אתה מוביל שנים, ובשנים האחרונות באופן מבורך לדעתי, אתה גם מדבר על זה ומוביל תוכנית רדיו מואזנת, אז בוא תסביר, מה בעצם אתה טוען? אני לא טוען משהו ששונה ממה שאחרים טוענים, אין כאן, פשוט כתבתי מאמר, הבאתי קרה שבדיוק בזמן שבית המשפט העליון נתן את הפסק דין, שיובל לוין מחויב לכנס את הוועדה לבחירת השופטים, זה שזה בניגוד לחוק, החוק מתיר לו לכנס את הוועדה מתי שהוא רוצה, הוא היחידי שרשאי, אבל זה לא הייתה פסיקה הראשונה שלהם, הם משאירים את החוק על כנו, אבל לא רק את החוק הזה, גם חוקים אחרים, משאירים אותם על כנם, אבל מחליטים בשונה מהחוק, הפוך מהחוק, זה כמו למשל עם ההחלטות שהם לגבי אי השתתפות או השתתפות, הכנסת הרשאית, אלא היא לא מוכנה לקבל את המפלגה הזו, את האיש הזה במפלגה, איך המדובר בערבים, כמעמדים לכנסת, כחברי כנסת, מכיוון שהם פועלים בניגוד למדינת ישראל, שוללים את זכות קיומה של מדינת ישראל, ככה החוק אומר, אבל שופטי בגץ מחליטים אחרת. הם משאירים את החוק על כנו, אבל מחליטים אחרת. ובדיוק בזמן שהם מתכונה שלהם, קרה שאני עברתי לתרגום של אשתי, של הספר ההיסטורי של אבא שלי, על יהדות ספרד בימי הביניים. כן. ובדיוק, היה שם פרק שדן בשאלה הזאת, של צווים של המלך שגוברים על החוק הקיים. אוקיי? וזה פשוט הזכיר לנו באופן מלא כמעט, את מה שקורה בבית המשפט העליון, שהוא הוא לא רק מבטל חוקים, מדי פעם מבטל חוקים, בניגוד לה, הכנסת לא העבירה אף פעם חוק שאומר שהוא רשאי לבטל חוקים, אבל הוא עושה את זה. אבל בנוסף לזה, הוא בצורה הרבה יותר מקיפה, הוא פשוט פוסק בניגוד לחוק. זאת אומרת, לוקח בעצם את החוק לידיים. וזה משהו שהסעיר מאוד את החברה הספרדית בשלהי ימי הביניים, אפילו עוד לפני שלהי הביניים, שהמלך מוציא צווים שמנוגדים לחוק, אפילו אותו חוק שאולי המלך עצמו הוא חוקק, אבל זה הסיר את האנשים, ובצדק, מכיוון שהם, כמובן סופר להיות חברה חסרת חוק, זאת אומרת, אין שום ריסון למה שהמלך יכול לעשות. זה לא, זה הופך להיות מין רודנות של המלוכה, והם פתחו במרד. לא שאני מציע שאנחנו נעשה את זה, אבל אני אומר, זה פשוט לסיין כתת מאמר שלהבתי בין השניים. אותה תופעה בעצם, או תופעה דומה מאוד, לא אותם דברים, לא אותם אירועים. בעצם למאמר שלך, הכותרת שלו היא ימי הביניים ואנחנו, מצא את ההבדלים, ואתה לוקח אותנו לתקופה אחרת לגמרי. מה בעצם הייתה אז תקופת הציבור, כתוצאה מהמרמרת על זה שהמלך יש לו את הכוח הבלתי מוגבל, היום יש לנו את בגץ עם כוח כמעט בלתי מוגבל. או בלתי מוגבל, זה נתון לוויכוח, כי אם הם יכולים לשנות חוק יסוד, אז כנראה שעברנו באמת לכוח ללא גבולות.
מה הם עשו אז? איך אנחנו יכולים לשאוב מהם השראה למה אנחנו צריכים לעשות היום? השראה לא, צריך קודם כל להכיר בתופעה, להכיר את המשמעות שלה, זה דבר ראשון. המשמעות היא שהם פועלים פעולות אנטי-דמוקרטיות. במדינה מתוקנת, בעולם הדמוקרטי, הוא שמחליט על החוקים. זה ההבדל בין בכלל, בינינו לבין ימי הביניים. זה לא שהמלך מחליט על החוקים, גם אז היה המלך הרבה פעמים, המלך יחד עם האספה, מה שנקרא אספת המעמדות, לפעמים אספת המעמדות הייתה יותר חזקה, והיא כפתה על המלך חוקים, אבל היום אנחנו מצויים במצב אחר כבר, מאות שנים בעצם, שעולם המערבי נמצא במצב של, בוודאי מאז המהפכה האמריקאית, במצב שבו העם, באמצעות נציגיו, הנבחרים, הוא שקובע את החוקים, והחוקים האלה הם צריכים להישאר יציבים, אלא אם כן, העם מחליט לשנות החוקים, זה קורה כל הזמן. אבל אין מצב שבו ההחלטה מה נכון ומה לא הופכת להיות שרירותית. במקרה שלנו היא שרירותית בידי הבגץ ופקידיו, אוקיי? אין לנו, זה לא, הרי יועצת המשפטית לממשלה היא לא פקידה של הממשלה, היא פקידה של הבגץ. זאת אומרת, הוא לקח לעצמו כל מיני סמכויות, ונשאר את הסמכות הזאת. אז זהו, זה המצב, המצב הוא שאין חוק קבוע, וכשאין חוק קבוע, זאת אומרת, אין חוק. אתה הפכת להיות מין חברה חסרת חוק, זה דבר נורא. אני רוצה לשאול אותך, דוקטור. אני רוצה לשאול אותך, דוקטור נתניהו, בעצם בשיחה הקודמת שלי דיברתי עם הפסיכולוגית דוקטור וישניה על השקרים הגדולים שניתן להכניס בתוך תעמולה פוליטית, ובעצם לשבש את בוחן המציאות של קהלים מאוד גדולים. גם אם הציבור הרחב עדיין רואה את האמת נכוחה, עדיין באמצעות כסף גדול ושקרים גדולים, מה שנקרא ביג לי, אפשר לשנות את תמונת המצב מהתקשורת ומטה. וכאן אני שואלת אותך, האם אנחנו הימין צריכים להסתכל בביקורת גם פנימה, ולהגיד, לא עשינו את העבודה. תקרא לזה הסברה, תקרא לזה תעמולה, תקרא לזה שטיפת מוח. אם יש קהלים משפיעים מאוד שרואים את בית המשפט העליון, קציר הדמוקרטי, כאשר אנחנו יודעים שלא ניתן לשפוט שופט, יש לו חסינות ויש לו קביעות עד סוף חייו, ובעצם את המנהיג הדמוקרט הנבחר, בפירוק ממשלה כהרף עין, ניתן להיפרד ממנו ולהחליפו, אז האחד הוא הדיקטטור, והאחר הוא הדמוקרט, כאשר במציאות, המציאות מלמדת שלהפך. אז אולי אנחנו לא מסבירים את עצמנו מספיק טוב. לא, יש פה, אנחנו נחשב שמסבירים את עצמנו יפה מאוד, רק יש פה בעיה של שליטה של רוב התקשורת על ידי השמאל, שהוא הייתי אומר, מטיבו, יש לו, הייתי אומר, יש לו גישות אנטי-דמוקרטיות. הרצון לחסום ערוצים שונים ולא לתת להם להתבטא, כמו ערוץ 14, או גלי ישראל, מאיימים על זה, הסגירה של ערוץ 14, זה הכל אותה מגמה, מגמה אנטי-דמוקרטית. אם אין לך יכולת להתבטא, זאת אומרת, אין בעצם חופש, אין חופש ביטוי. ואחד, זה שני הסימנים הגדולים ביותר לשלטון שהוא לא דמוקרטי, שהוא לא חופשי. אחד זה שאין חוק קבוע, שהחוק נקבע על פי רצונו של השליט, במקרה זה השליט זה בגץ, והדבר השני הוא שאין לך יכולת להתבטא. אוקיי, אלה שני הדברים. זאת אומרת, כרגע באמת התקשורת היא בידיהם, אבל גם יש תקשורת אחרת, כמו הערוץ שלכם, כמו ערוצים אחרים, כמו האינטרנט. זה לא, אני חושב שהרבה מאוד מאלה שהפגינו נגד הרפורמה המשפטית, למרות שהם דיברו על סיסמאות כמו דמוקרטיה, אבל אתה לא יכול לצאת נגד דמוקרטיה, אוקיי, היום. כל אחד מדבר בעד שלום, בעד דמוקרטיה, מי לא רוצה דמוקרטיה, מי לא רוצה שלום, זה לא אומר שהם באמת מאמינים בדמוקרטיה. על המנהיגים שוודאי מבינים שהצעדים שהם נוקטים בהם הם אנטי-דמוקרטיים, אני מדבר גם על אלה שהולכים אחריהם. הם מעדיפים לראות שלטון בגץ והפקידים על פני שלטון העם. הם יודעים יפה מאוד שזה לא דמוקרטי, אבל הם מעדיפים שהיועמשית תקבע מה עושים ולא דודי אמסלם. זה מהות הבעיה, מהות העניין. זאת אומרת, הם, הגישה שלהם, גם של אלה, הרבה מאלה, יש הרבה מאלה שלא מבינים, מבולבלים, ועליהם באמת עובדים. אבל גם רבים מאוד, תשאלי אותם תכלס, מה הם רוצים? רוצים שלטון של העם, או שלטון של הנבונים, הנאורים?
הם יגידו לך, לא, אנחנו רוצים שלטון של הנאורים. עכשיו, זה ויכוח שהיה בעולם איזה שנים רבות, במהיר יוון העתיקה, בין הדמוקרטים והאנדמוקרטים, מה עדיף, מה יותר טוב. וזה, אבל זה גם זו מגמה שנמצאת בעולם המערבי כבר הרבה זמן, זאת אומרת, היכולת של השופטים לשנות, קודם כל, לפרש, בוא נגיד בארצות הברית, לפרש את החוקה של השופטים, לפרש את החוקה בצורה שהיא לא כתובה, אלא בצורה שהיא משתמעת כביכול, או בצורה שהיא טובה לזמנים המודרניים, זה כבר מה שקיימת כמעט 100 שנה, יש מלחמה נגד זה, וכל הבעיה של שפיטה שונה מהחוק, כי החוק לא טוב. היה שופט עליון אמריקאי הולמס, אוליבר ונדל הולמס, שאמר, יכול להיות שהחוק הוא לא טוב, אבל אתה חייב לשפוט על פיו, אתה לא יכול להחליט, אתה כשופט לא יכול להחליט אחרת. אז זה מאבק שקיים בחברה המערבית כבר זמן רב, זה לא הומצא אצלנו. אנחנו עשינו, פשוט אנחנו העתקנו, ברק, הנשיא ברק ואחרים העתיקו את מה שקורה בעולם הערבי, אבל הם הלכו הרבה יותר קדימה, זאת אומרת, הגיעו לדרגה של שליטה של בתי המשפט על המנגיונים הפוליטיים ועל האזרחים במדינה, שהיא הרבה הרבה יותר גדולה ממה שיש בשום מקום ערבי. כן, אני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה, הבג"ץ משפיע על החלטות הממשלה ועל המדיניות שבה צועדת המדינה, אבל מערכת המשפט גם היא, אנחנו רואים נגועה במהלכים הפוליטיים, והשפיטה הרבה פעמים היא שפיטה דיפרנציאלית. אני מתכוונת לשבוע הזה שבו שפי פז על גרפיטי נשפטת למאסר של 45 יום בכלא על גרפיטי, כאשר אנחנו נמצאים אחרי מעל שנה וחצי של פרעות והפרות סדר וחסימת צירים וחסימת נטבג והעברת אש וזריקת לפידים על שוטרים ותקיפת מעון ראש הממשלה הרשמי והלא רשמי, ובמקום הזה אין עצורים ויש ניסיון בעצם אפילו לא לפתוח תיק לפוגרומיסטים. אז אם אנחנו בעצם מקבלים כתוצאה מהמאבק הפוליטי על הדרך הדמוקרטית שבה נכון לישראל ללכת, האם אנחנו מקבלים שפיטה לימין, פסקי דין לימין, פסקי דין לשמאל? כן, ודאי. יש פה מה הטרמינולוגיה? כן, מה הטרמינולוגיה אני כבר לא זוכר, משהו בררני אני כבר לא זוכר מה בדיוק הטרמינולוגיה. זאת אומרת, בזמנו טענו, בוא נגיד שוטר החליט שאתה על האיש הזה שעבר את המהירות, הוא מוציא נגדו דוח, ועל מישהו אחר הוא לא מוציא דוח, ואמרו זה שפיטה בררנית. זה היה קיים, זה לא היה לא חוקי, אבל זה הפך להיות לא חוקי, אוקיי? זאת אומרת, אצלנו בחוק, במדינת ישראל, אני חושב 20 או 30 שנה האחרונות, או 20 שנה האחרונות בוודאי, זה באמת לא חוקי. זאת אומרת, אסור להם לעשות את זה. תראה, אני לא יודע בדיוק מה שפי פז, על מה הם בדיוק הוציאו שפטות על מאסר של 45 יום. אבל אין ספק שאת העבירות שמבצעים, כל אלה שביצעו בקפלן, הרוב הגדול כמובן מפגינים, זכותם להפגין, אף אחד לא אומר להם לא, אבל היו באמת עבירות של חסימת כבישים, של עברת צמיגים, כמובן גרפיטי, אין על מה לדבר, במקומות שונים, לא חוקים, אז זה לא עשו כלום. אבל כן, אין ספק שיש כאן שפיטה בררנית, אני לא זוכר אם זה באמת הניסוח של הטרמינולוגיה כן. הנכונה. בציבור, שפיטה בררנית הייתה גם בתיקי נתניהו, כידוע, אכיפה בררנית, וראינו את זה עכשיו. אכיפה בררנית, זאת המילה שחיפשתי. אכיפה בררנית, והאמת היא שבהקשר של תיקי נתניהו, ואני לא אתן לך להתייחס לזה, אבל ראינו את המקרה עם הפצרית, שקיבלה מתנה של נסיעה בשווי עשרות אלפי שקלים, פרקליטה צבאית ראשית, הייתה בניגוד עניינים, ובעצם נתניהו עומד על דבר כזה הרבה יותר מצומצם ולא מוכח לדין, ושם אומרים שזה בסדר גמור והיא דיווחה. אז גם כאן אנחנו רואים את זה. אני רוצה לשאול אותך לסיום על המהלך של יריב לוין לשימוע ציבורי לשופטי העליון כדי להגיע למועמד
מוסכם בתוך הוועדה לבחירת שופטים, אירוע שנמצא בדדלוק, בדרך ללא מוצא, כבר מעל שנה וחצי. מה דעתך על זה? אני חושב שכמו במדינות אחרות, כמו בארצות הברית, שעושים שימוע לכל שופט עליון, לפני שמחליטים עליו, מי שמחליט עליו זה כמובן הסנאט. ומי שמציע מי יהיה שופט עליון זה הנשיא. מכיוון שבארצות הברית כמובן יש לפסיקות של בית המשפט עליון, יש להם השלכות פוליטיות כבדות משקל. וזהו במידה רבה תפקיד פוליטי. אוקיי, איך אתה מפרש את החוקה האמריקאית? וכל אחד מפרש אותה בצורה אחרת. אצלנו בית המשפט בג"ץ סופר פוליטי, מכיוון שהוא עכשיו, מזה שנים, מאז המהפכה השיפוטית של ברק, הוא מאפשר לכל אחד לבוא ולטעון טענות פוליטיות. זאת אומרת, הוא נכנס לעובי הקורה הפוליטית, זה הפך להיות גוף פוליטי. הוא הפך את עצמו להיות גוף פוליטי. זה לא שאני אומר עליו משהו רע. זה הוא, זה בית המשפט העליון. הוא מאפשר לכל גורם, בין אם הוא מורב או לא, להיכנס לנעליים הפוליטיים, כל דבר הוא שפיט, כל דבר, פעם מי אומרים, הדבר הזה לא שפיט, אל תפנה אלינו, אנחנו לא מתעסקים בפוליטיקה. לא, היום הם כן מתעסקים בפוליטיקה. מכיוון שזה תפקיד פוליטי, זה ודאי שאנחנו רוצים לדעת מה העמדות הפוליטיות של השופטים העליונים, שנבחרים. עכשיו אנחנו יודעים, פחות או יותר, שרובם הגדול הם בשמאל, ושם זה, הגישה השמאלית היא חזקה מאוד, אבל לא מזיק שגם נברר את העניין הזה ונדבר על זה ונדון בזה, כל שופט לגופו, מה העמדות שלו, איך הוא שפט בעבר, והשפיטה היא, כפי שאנחנו רואים, היא מאוד מושפעת, לצערי הרב, מושפעת מהעמדות הפוליטיות. אין זכותו של הציבור לדעת, זה לא ישנה שום דבר, כמובן יש להם רוב מראש בוועדה הזאת, וזה רק שאלה של זמן עד שיבחר מי שהם רוצים שיבחר. אז אתה בסוף... עד שנשנה את החוק. וגם שנשנה את החוק, הם החליטו שהחוק לא חוקי ויבטלו אותו. זה משחק. וואו. משחק פוליטי. הם משחקים את המשחק הפוליטי, אבל אנחנו לא רוצים לשבור את הכלים. כן. אבל הם מנסים את הכוח שלהם עד הסוף. ממש. כיתת יורים במעגל בתקופה הזו, נקווה שנצליח לצאת מהלופ ההרסני. כיתת יורים זה ברק דיבר על כיתת יורים, אנחנו לא מדברים על כיתת יורים. אהרון ברק דיבר על כיתת יורים, אם את זוכרת. אז אני חוזרת בי מהמינוח הזה, דווקא בתקופת מלחמה צריך להיזהר יותר ולהשתמש בביטויים יותר אסתטיים. פשוט רציתי להגיד את מה שאתה אמרת על החלטה ועל החלטה שמבטלת את ההחלטה וחוזר חלילה. אז תודה רבה. עכשיו, לא רק זה, אם אפשר רק להוסיף משהו בטען, ואני ציטטתי את אבי באותו בספר הזה, במשהו שהוא דיסקס לכל העניין הזה של הצווים שמנהיגים לחוק, אז הוא אמר, עכשיו הוא לא כתב את זה בקשר לברק או בקשר למה שקורה פה, הוא כתב את זה בקשר למה הביניים, הוא אמר, ברגע שהצווים הופכים להיות דחופים, הצווים שמבטלים באופן זמני את החוק, או לזמן מסוים, שהם נותנים, בעצם מעבירים חוקים אחרים, הוא אומר, זה הופך להיות החוק. זאת אומרת, החוק החדש מבטל בעצם את החוק הישן, וזה הופך להיות מצב שבו אין, החוק הקבוע נעשה לא קבוע, הוא כבר זמני. וזה מצב שבו יש באמת שלטון רודני על המדינה. אז רק לציין את הדבר הזה, שאנחנו בדרך למין מצב כזה, מצב אנומלי, שלא צריך להיות במדינה חופשית. לגמרי. כשצוללים אל תוך הדברים, אז עצם העובדה שאדם שניגש לבית המשפט לא יודע מה החוק, ואז הוא לא יכול לכלכל את צעדיו בתבונה, כי הוא לא יודע מה ישלוט. אז זה בעצם המקום שבו מתחילה האנרכיה והרודנות של מערכת המשפט. אני מודה לך על השיחה הזאת, דוקטור עידו נתניהו, שתהיה לך שנה טובה, ודרישת שלום. גם לך, שנה טובה. אקטואלי יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. ועכשיו, בטוב פלוס, המתפכחים, הסיפורים האישיים על המעבר מהשמאל הימין הפוליטי, המפורסמים שגילו את היהדות, על המחיר והרווח, על האמת והסוד, שהם לא ידעו שהם לא יודעים. הצטרפו היום